סרטון הדגמה לאיך האמה עובדת. האמה שזה החלק הזה של היד, שאף אחד לא מאמן. נסביר לכם בקצרה איך עושים את זה טוב, בסדר? כשאני מעלה את המשקל מפה, כן? מפה, כן? סתם, מפה, אני מתחיל להוריד לאט, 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 לאט. כשאני מוריד לאט, אז האמה שלי מתחילה לעבוד. לא לעשות מהר, כי האמה לא תעבוד בצורה כזאת. להתחיל להוריד לאט, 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 ואז האמה שלכם תעבוד, אוקיי? לא לעשות מפה, להרים למעלה, ואני לאט לאט באופן מבוקר, להתחיל להוריד למטה את הידיים, ואז אני ארגיש את האמה שלי עובד, אוקיי? יש אמה פנימית, אמה פנימית וקיצונית, אוקיי? זה עובד על החלק הזה של האמה, כל התרגילים הללו. אם אני רוצה לעבוד על האמה הפנימית יותר, לוקח את הבוט כמו נינג'ה, מפה, מעלה עד למעלה, עד לסוף, מוריד למטה, עד לסוף. אוקיי, מתיחה פה, קיבוץ. מתיחה, כמה שיותר, מקבל. כשאני עושה את זה מבוקר, עושה קיבוץ ומתיחה, עובד לי על האמה, אוקיי? לא למהר בתרגילים שקשורים לאמה, בסדר? עשו את זה לאט לאט ומבוקר כמו שהסברתי, ויהיה לכם אחלה של אימון. אז תודה ולהתראות.